שאנחנו כל הזמן רושמים לקחים וכו'. ולמעשה ב-6:30 להערכתי מתחיל ירי התלם. אנחנו מזהים שהירי חריג. כל כך בשבוע אנחנו גם קרובים לרצועה, אז אנחנו רואים את הירי לכל רחבי הארץ יוצא מהגזרה שלנו. בשלב הזה אני מיד רץ לבמה, מפסיק את המוזיקה, מפסיק את המסיבה למעשה, משתלט על המיקרופון ואומר לקהל לשכב על הארץ, עדיין על העורף. חלקם עוד לא מבינים, ממשיכים לרקוד, בלי מוזיקה אומנם, אבל ממשיכים כזה כזה סוריאליסטים, מצלמים וכו'. ואני אומר להם, לשכב על הארץ, חבר'ה, להתמגן, אנחנו במטח של טילים, הוא באמת לא נפסק, ואנחנו רגילים, אני גם תושב העוטף, אני גר בנסור, המשפחה גם נצלה שם בנס, תושייה של מאבטחים, ככה זה, חלקנו פה תושבי העוטף, ארז, גר לידי, וחיסל מחבלים, כולם חוו פה מחזות סוריאליסטים לגמרי, אתה ראש בין הבית לבין מה שקורה שם. בקיצור, בזמן שמתחיל ירי הטלם, ואני דואג להתמגנות של הקהל, דור הוא מפקד השיטור, הוא הסגן שלי באירוע, אני אומר לו, רוץ לחפ"ק, תראה מה, תתחיל לדווח על הירי וכו'. הוא חוזר אליי בריצה, אומר לי, יש לנו דיווח על רכב ירוי בחוות אל אור. חוות אל אור זה משהו כמו 6-8 קילומטרים מהמסיבה, לכיוון אופקים. אני אומר לו, מה זה ירוי? פלילי, פחרי, מה זה? הוא אומר לי, רוץ, תחבור למודיע, דבר איתו בקשר, דבר איתו בטלפון, תבין את פרטי האירוע. הוא הולך, חוזר אליי בריצה אחרי 2-3 דקות, אומר לי, יש דיווח על עוד רכב ירוי. ביאורים. אני מיד אומר לו, פרש קלשת, מיד הבנתי את הרעיון, אני רץ לחבליסטית שלי, לדבי, זכרה לברכה, אני אומר לדבי, תקפיץ את כל התחנה, גם אנחנו באירוע פרש קלשת. דור ואני, אני אומר, רוץ איתי לאוטו, כל שאר הכוח, אלכס, אתם מפזרים את הקהל, עלינו שוב לבמה, תלתת לי לא להתמגן, לעלות מטבים, לעוף מהמקום, בלי לקחת שום ציוד, שום דבר. השוטרים פשוט מתפזרים על כל השטח הענק הזה ומושכים אנשים ומשדלים אותם, עזבו את הציוד, תעלו לרכב ושבוע חריג, אנחנו לא חולמים על ירי במשימה בשלב הזה. בשמחתי הרוב מקשיבים לנו ואנחנו מצליחים להעיף משם 2,500 איש בשלב הזה. עד שמתחיל הירי למעשה 2,500 איש כבר עוזבים את השטח. דור ואני טסים לכיוון אופקים, מגיעים לחוות הלור ומתחילים לראות את מסע הירי. פשוט נתקלים ברכב הראשון, ירוי. אדם ירוי, עושים עוד איזה 100 מטרים, רואים רוכב אופניים ירוי, אחריו עוד הולך רגל שעשה ג'וגינג וגם ירוי. אנחנו כל הזמן טסים, ובדרך אני מקבל טלפון משי אבוקסיס, שואל ממלא מקום התחרת, הוא תושב אופקים, והוא מדווח לי, אני שומע יריות ברקע, הוא אומר לי, ביבי, ירי באופקים, יש לנו מחבלים באופקים. למה שאני אומר לו, בעיר? הוא אומר לי, כן, בעיר, שכונת מישור הגפן, אנחנו מנהלים קרב, אני חייב עזרה של שוטרים. אנחנו טסים, מגיעים לצומת אורים, חלק גדול מהדברים שאני אומר השר הם מרענון שנתנו לי כי אני לא זכרתי את רוב האירוע, אבל בדיעבד הדור מזכיר לי שעצר אותנו אמבולנס שראינו באדם שבלי רגל מטפל בו, אמבולנס גם חטף ירי, ואמבולנס הנהג אומר לנו, המחבלים לכיוון אופקים על שני טנדרים לבנים. אנחנו טסים, בדרך חולפים בבסיס אורים, אנחנו רואים אופנועים של מחבלים שפרקו מהם וכנראה חדרו לבסיס. מגיעים לעיר אופקים, נכנסים, לא זוכר מאיפה, אנחנו בדרך חוטפים RPG שלא פוגע בנו. דור ואני חוטפים טיל RPG, אני הייתי RPG בצבא, אני מזהה גם את הפיצוץ, גם את ה... ממשיכים, מגיעים לכיכר הכניסה לרחוב הלחימה, שם חוטפים צרור של, גם הצרורות של קלה שאנחנו רואים אותם, אנחנו למעשה ליד הרכבים של המחבלים. פורקים ברגל, אני מזהה שם בליל של כוחות, שאני קורא לזה כוחות, זה שום דבר לא מוסדר, זה שוטרים שגרים שם, שירדו עם כפכפים ובוקסר, תחתונים, סליחה על הביטוי. אני מזהה כמה שוטרים שלי, את טימו וכמה חבר'ה שכל אחד עם מה שיש לו, מובן ממקדחים בשלב הזה. מחלק מיד את הכוח לשתי כוחות, אומר להם חבר'ה חיפויים הדדיים, אנחנו מכניס אותם לאחורי איזה בניין. מוביל טור אחד. מגדיר מפקד אחר לטור השני, ואז בשלב מסוים אומרים לי, החבלן יגאל נפל פה מאחורה, אני פותח זיג, רואה אותו על הרצפה, לוקח איתי שני שוטרים, הולכים מחלצים אותו, ואנחנו לא מבינים שאנחנו מתחת לבית של רחל הזאת, הבית שאנחנו ממש צמודים לקיר, אבל אנחנו יודעים שהמחבלים יורים משם, לא זינו עד עכשיו הרעש, אתה שומע עדים של ירי בכל פינה, אנחנו לא מבינים עוד בשלב הזה מאיפה יורים עלינו, אנחנו מזהים מחבל רחוק, בחג שבערך 40 מטר, אני אומר לכוח להתכונן להסתערות על כיוון המחבל הזה, אני נצמד לחומה,
בזמן שאנחנו נערכים להסתערות, אני חוטף רימון רסס שנופל לי ליד הרגל, למעשה מהחומה שאני נצמד אליה, שם בדיעבד היום חבלית. חוטף רימון, מצליח לצעוק להם רימון, רובנו משתתחים, אני חוטף רסיס לכתף, שגם פורק לי את היד, אז אני חשבתי שהלכה לי היד שם. אני מצליח להתגלגל, מחלץ לי איזה בית, לא יודע איך הגעתי לבית, אני פתאום מוצא עצמי בתוך בית. אחריי חוטף עוד שוטר, רימון, באותו מקום, רק שהתרה מזלו והמחבל גם עושה עליו ידוע רגע אחרי הרימון. ורוני אבו ארון, הבלש. החבר'ה מצליחים להילחם, אני בשלב הזה מרוצה מהמשחק, ממתין לחילוץ, בעיקר משתדל לשמור על המשפחה שמארחת אותי עם שני ילדים קטנים, ואני עם יד אחת מול הדלת, לשם המחבל להיכנס. שומע את החבר'ה נלחמים, מטחי אש בחוץ, הם זורקים משהו כמו 5-6 רימונים רק לרחבה הזו קטנה. איפה אבנר? שוטרים שלי, הראשונים שמזהים את המחבלים, שני שוטרים שלנו, אבנר ואיברהים, מצליחים להיכנס למיגונית, בשלב מסוים חוטפים רימון לתוך המיגונית, אבנר מצליח לבעוט אותו החוצה, בנס, מצליח לבעוט אותו החוצה, הם חוטפים את כל העדר של הרסיסים, אבל למזלנו נשארים בחיים, איברהים נפצע באורח בינוני, מצליחים לחלץ, חוברים, הגיבורים שם, זה חבר'ה שהגיעו ביוזמות, מטורפות, מתחת לאש, לחלץ אחד את השני. טימור, תרים את היד טימור? טימור והנהל, הנהל תרים יד, הם השוטרים שהיו במשמרת. השני השוטרים האלה אמרו להפסיק את העיר אופקים בשגרה, מדהים. רצים כמו גיבורים, לתוך האש, מחסלים שלושה מחבלים, טימור והנהל, מטווחי אפס, מחסלים שלושה מחבלים, ממשיכים להתקדם הלאה, חוברים, מאגמים כוח. אבירן, הבלשים ואפי, מגיעים מאחורה, גם מחסלים מחבל, גם חוטפים רימון. בקיצור, רק אחרי משהו כמו שעה של קרב מבינים שמרכז הכובד, אחרי שחיסלו את כל המחבלים ברחוב, וזה אני אומר ההישג הכי גדול שלנו, למרות האסון הנורא שחטפנו ברמה הלאומית, בסוף, בכל מקום שנתקלנו במחבלים, חיסלנו אותם. זה מבחינתי ההישג הכי גדול של המערכה הזאת, וצריך תמיד להדהד אותו, כי בסוף השוטרים פה הצילו עיר שלמה. אדוני השר, הטנדרים שלהם היו עם 40 מטעני השלכה, מצאנו בטנדרים, כמו קרוב ל-30 פצצות RPG. הם לא באו לטייל, הם לא באו להילחם, הם לא חלמו שהם נתקלים באיזושהי התנגדות, הם באו פשוט לטבוח משפחה אחרי משפחה, הם לא סתם בחרו את השכונה הזאת, זו שכונה ישנה מבתי עץ, בלי מיגוניות, בלי כלום, מבחינתם זה לעבור בית ולטבוח בו. זה שהשוטרים הצליחו לרתק אותם ולחסל קודם כל את השמונה הראשונים, זה משהו בלתי נתפס בכלל עם אקדחי 9 מילימטר, עם מטחים של RPG. אני לא האמנתי בחלומות, תגיד לי שהשוטרים שלי לא סיירת מטכ"ל, אבל לא נפלו בגבורה שלהם מהמכבים לשמחתי. אני אומר את זה ככה, פשוט אומץ מטורף. שוטרות גיבורות, שוטרים באמת שהצילו פה עיר שלמה, ובסוף הצלחנו לרתק את כל, אחרי שחיסלנו את כל המחבלים בבתי העיר, התמקדנו לאותו בית של רחל המפורסמת, רחל קוראים לה, לבית הזה, באנו שמשם זה השטח השמדה שחטפנו, למעשה סוגרים על הבית כל הכוחות, בשלב הזה הם מתבצרים, מודיעים על אירוע צבא שמיים, מגיע הימ"מ, ומחסל אותם בביצוע מטורף. ניכנס לספרי ההיסטוריה, הביצוע הזה, אנחנו שהיינו למטה, לא אמרנו שהם חיסלו, כמות הירי שהייתה, אמרנו, מתו גם הלוחמים, גם הבני ערובה וגם המחבלים, בסוף ילצו משם חיים, אני לא יודע איך. בסוף, רק היה עוד מחבל, ששכחו לזעקות אותו, הוא היה התחבא בתוך ארון, ומי שחיסל אותו זה ארז, מחבל חי בדירה, וככה למעשה מסתיים האירוע, ומאז, מאז הרגע עשר, כל החבר'ה האלה עובדים סביב השעון, ולתת תחושת ביטחון לאזרחים שמדווחים על כל דבר. בין לבין אנחנו קוברים את השישה שוטרים שלנו, בין לבין מטפלים במשפחות השכולות, מטפלים בפצועים, ועם כל זה מנהלים שגרה, ואני יכול רק להגיד לך בקצרה אחר במאי שלכם, אין גאה ממני בעולם על השוטרים האלה, על הרוח הלחימה הזאתי, שבעיניי אמרתי להם את זה כבר כמה וכמה פעמים, זה התמצית של התמצית, בסוף שאתה מזכך את הכל, אין משהו שאתה יותר נעלה מהאירוע הזה, שאני אומר, אנחנו צריכים לשרת ולהגן, פה זה היה הלכה למעשה אתם תמציאו בצורה הכי מזוקקת. כשעזבת את המסיבה, מי נשאר במסיבה? אוסף של קצינים ושוטרים, סרגי לא פה,
היום קיבלתי דווקא עדות מאזרחים שמוסרים עדויות כבר בלהב על הגבורה של סרגי ושל אלכס וכל... כל אחד הציל שם באופן ספורדי, אסף איתו 300 איש, חילץ אותם תוך כדי ירי. המסיבה להערכתי, כמו שאמרתי עד עכשיו, היא לא הייתה בתוכניות שלהם. הירי למסיבה הגיע מהראשונים שלמעשה, השלב הראשון שבו במסיבה יודעים שיש ירי, זה שאזרחים שיצאו מהמסיבה עולים לכביש 232, פונים חלקם צפונה לכיוון בערי, חלקם דרומה לקיבוץ רעים, הם מגיעים לקיבוצים וחוטפים ירי מהרתק שהמחבלים יישארו בכניסות הקיבוצים. ואז הם חוזרים למסיבה ומדווחים שיורים עליהם. הדבר הכי... אנחנו רואים את השוטרות שלנו, את דבי זכרה לברכה ואת כל החבר'ה שהיו בחפ"ק, עדיין מטפלים בפצועים שכבר אנחנו באופקים ומסיימנו את הקרב. כלומר, אנשים מגיעים ואז המחבלים רואים את התנועה שמגיעה אליהם, מתחילים לצמצם, לצמצם, ואז הירי למסיבה מתבצע מהכביש פנימה, כלומר לא ממערב. המסיבה לדעתי נפלה להם פה כמו איזה אוצר שהם לא חלמו עליו, מה שנקרא בונוס, שהכל הולך להם אז עד הסוף. ומה שהציל שם זה גבורה עילאית של שוטרים. אני אומר לך, אדוני השר, אתה תשמע, אני לא הייתי שם במסיבה, אבל תוך כדי אני גם בבית חולים, קבל טלפונים מאנשים שזועקים, אומרים לי ונשארו לי שלושה כדורים במחסנית. ואמירות כמו אני שומר לי כדור אחרון, כולם אמרו את זה, ואין לי מה לשלוח להם. אין לי מה לשלוח להם, אנחנו שתבינו שהשוטרים פה הצילו חיילים. החיילים חייגו 100, החיילים חייגו מהמוצבים 100, והמשטרה מאוד חלצו אותנו ברעים. ולצערי זה נמשך לכל השבוע הראשון שהמשטרה, יש במה להיות גאה, המשטרה ממלאת את החלל הזה באופן מלא, עד כדי כך שאנחנו כבר מפעילים את עובדות המילואים שמגיעות לפה. אני אומר להם איפה להתמקם, ועם מי לעבוד, ומה המשימות שלהם, וקצין אגם שלי מנהל פה 1,400 חיילים שמגיעים ואין להם מה לעשות, הם מי שיפעילו אותם אפילו. אז עוד הערות רבות ידובר על כל הכשלים וכו', אבל לדעתי, הראשונים שהתעשתו ותפקדו זה משטרת ישראל, זה גיבורים, זה לוחמים, זה מתנדבים, זה כל מי שהיה איתם, רבש"צים, שגם הם מתנדבים שלנו לפעמים. כל הרבש"צים שנהרגו, כשאתה שומע את השמות, הגיבורים האלה, זה קהילת לחימה שאנחנו איתנו, מתנדבים איתנו בשגרה, נלחמים בפשיעה, קמנו יחידת לסטורונים רק לאחרונה, לצערי הם נהרגו שם שלושה חבר'ה, כולל ראש היחידה שלנו, דן אסולין, זכרו לברכה. ובסוף, אני אומר, זו הגאווה הכי גדולה, שהמשטרה פה עשתה משהו שלא צופה לה, היא לא נערכה אליו, לא הוכנה אליו, אבל בזכות יוזמה, בזכות אומץ לב מטורף, אני חושב שיצאנו פה בזול. יצאנו פה בזול, אנשים פה הצילו חיים של עשרות אלפי אנשים, ורק להודות להם. מרגש בשמו.